אנחנו בספר אורות התשובה, פרק ב', תשובה פתאומית ותשובה הדרגית. כלומר, בפרק הקודם חילקנו פרק ב', תשובה פתאומית ותשובה הדרגית. בפרק הקודם דיברנו על סוגי תשובה על פי המניע. האם המניע הוא טבעי? הוא אמוני או שכלי. עכשיו אנחנו מדברים על התשובה, אם היא הדרגתית או פתאום. פתאום אדם עושה תשובה. אנחנו רגילים כמובן לכך שבעולם אין דילוגים, אין קפיצות. הכל הולך בהדרגה. כמובן, זה אצל האדם. אבל אם ריבונו של עולם רוצה, בוודאי. יכול לעשות הכל בקפיצה ודילוג. מה שנקרא נס. נס וטבע. לפעמים השם פועל על פי נס, לפעמים הוא פועל על פי טבע, לפעמים הוא פועל משולב. תשובה בתהליכי התשובה. לגבי משך זמנה, התשובה מתחלקת לשני חלקים. תשובה פתאומית ותשובה הדרגית. הפתאומית באה מתוך איזה ברק רוחני הנכנס בנשמה. ממרומים מהקדוש ברוך הוא, פתאום בברק. אנחנו מכירים את הביטוי ברק מתורת הברקים של הרמב״ם במורה נבוכים, פרק בהקדמה, שנבואה זה ברק שבא פתאום ממרומים. ברק ומיד נעלם. ברק ונעלם. לפעמים נראה לך שהנבואה מתמשכת. לא. זה בגלל רצף של ברקים. ברק, ברק ועוד ברק, זה נראה כאילו האור קבוע. כמו הזרם החשמלי, שהוא זרם חלופי, שנחבא 100 פעמים בשנייה. אבל בגלל התמדת הרשמים האופטיים, זה נראה רצוף. חוץ מנבואת משה רבינו, שאי אפשר לקרוא לנבואה, אלא קוראים לנבואה בגלל שאין לנו מילים אחרות, ונאמר בפשטות, שנבואת משה רבינו היא לנבואה, מה שהנבואה היא לנו.
אותו מרחק. אז יש ברק שבא ממרומים. כמובן, זה לא חייב להיות אותו סוג ברק. יכול להיות ברק אחר. בספר התניה, הוא דן בברק המבריק, שזה החוכמה. אדם לומד, מסתמק, שובר את הראש, ופתאום נדלקת לו נורה, והוא הבין. זה ברק המבריק. אבל שם, זה ברק במובן שזה פתאומי. אבל הפתאומי הזה לא ניתן במתנה מן השמיים, אלא על פי העמל הלימודי. אמנם גם הנבואה לא ניתנת במתנה. גם אז אדם צריך לעמול. הלכות יסודי התורה, פרק זין, הלכה א', או, איזה עילוי. אבל הנבואה היא עדיין קפיצת מדרגה. רוח הקודש, אומר הרמב״ם. זה יכול להיות לבוא מתוך רצף. רצף של התעלות, כך גם משמע מהספר שערי קדושה של רבי נוחם ויטל, ומספר מסילת ישרים, זהירות מביאה, מביאה, קדושה מביאה לרוח הקודש. זה ייתכן. רוח הקודש הוא פרי של עמל רציף. אבל וגם הברק המבריק של בעל התניא. אבל פה, לכאורה, לא מוזכר שיש עמל מקדים. או ליתר דיוק, לא מוזכר שזה רצף. זה קפיצה. זה דילוג. דילוג עצום. בפעם אחת, האדם מכירו את הרע ואת הכיעור של החטא. לא של החטא הזה הזה, של החטא בכלל. זה תיקון חטא האדם הראשון. כי האדם הראשון, אחרי החטא, ידע טוב ורע. מה שאין כן לפני החטא, הוא ידע בין אמת ושקר. ואחר כך, הוא ידע בין טוב ורע. טוב ורע, זה יותר נמוך. כפי שהרמב"ם מסביר. מה זה טוב ורע? מקובלות. זה תלוי במקובלות. מה שאנחנו קוראים היום, מוסכמות חברתיות. זה לא מקובל לעשות את הדבר הזה. אבל זה בלי קליטה שזה רע עצמי. זה לא רע עצמי, אלא אסור. בסדר? אנחנו לא נעשה דברים אסורים. ופתאום מבריק לו כמה זה חמור. כמה הרע הוא מכוער. כי אפשר לומר, גם הטוב הוא יפה, גם הרע הוא יפה, אבל הרע הוא אסור, לא אסור. ודאי אסור לעבור איסורים. לא, זה דבר מגעיל, זה דבר מכוער, זה דבר נורא ואיום. ا
הוא כבר, הוא נהפך לאיש אחר. טוב, הביטוי נהפך לאיש אחר, אנחנו מכירים. שאול. והתנבאת, והיית לאיש אחר. שוב, הקבלה עם הנבואה. נביא, אמרנו, זה לא מדרגה. זה עולם אחר לחלוטין. הרמב״ם במורה נבוכים מביא שלוש תיאוריות. מה זה נבואה? איך מגיעים לנבואה? ההמון חושב שאדם הוא סתם בן אדם, ופתאום, ככה, הופך לנביא. זהו. אם ככה, אומר הרמב״ם, גם, לא זוכר את הביטויים, גם חמור, גם ספרדע, יכול פתאום להיות נביא. הפילוסופים חושבים, נביא זה התעלות הדרגית. לומד, לומד, BA, MA, יותר גבוה, יותר גבוה, עד שהוא מגיע לנבואה. זה רצף. כמובן, אומר רמב״ם, זה לא נכון. ואנחנו אומרים שצריך עמל, ועל העמל הזה, אם השם רוצה, יש לו נבואה, לא רוצה, לא יש לו. פה, אז אם כן, נהפך לאיש אחר, על ידי איזה ברק, שדומה לברק נבואי. והוא בקרבו, הוא כבר מרגיש שהוא בקרבו השתנות גמורה לטובה. הוא מרגיש שהוא כבר טוב. הוא רוצה טוב, הוא טוב, הוא אדם אחר. תשובה זו, תשובה זו, באה על ידי איזו הופעה של סגולה פנימית. וכן, הסיבה היא, כמו שאמרנו בהתחלה, זה לא רצף, זה סגולה. סגולה, הכוונה, הדבר. בעל ערך עצמי, שלא קשור לאיזה מעמד תועלתי או משהו כזה. עם סגולה, זה עצמי, זה לא בגלל שאנחנו מקיימים מצוות. גם שלא מקיימים מצוות, אנחנו עם סגולה. כמובן, בגלל שאנחנו עם סגולה, צריך מצוות. המלך שלמה בספר קהלת, ועשיתי לי סגולות מלכים. מה זה סגולות מלכים? חפצים יפים שיש למלכים, אף על פי שאינם שימושים. איזה תמונה יפה. יש גם סגולות. בגמרא יש סגולות. מה זה סגולה בגמרא? דבר בלתי מובן. אבל אתה חייב לקיים, אבל זה, או זה יכול להביא לך תועלת רבה, אבל זה לא נתפס בכלים רציונליים, כלל אנושיים או הלכתיים. אותו דבר פה. זה הופעה, מכירים את הביטוי הופעה? הופעה זה דבר שדומה לרוח הקודש. הופיע רוח הקודש בבית מדרשם. הרב קוק אומר, אין לנו נבואה, אבל יש לנו עדיין הופעה. בהדרגות בהופעה, כמובן. הברקה ממרומים. על ידי זו השפעה נשמתית גדולה.
יש איזה נשמה שמשפיע עליו. אפשר להבין השפעה נשמתית בשני אופנים. השפעה על הנשמה, או השפעה על ידי נשמה. פה זה השפעה על ידי נשמה. כי אם זה השפעה על הנשמה, נו בוודאי שיש בו השפעה על הנשמה. אבל אמרנו שהוא נהפך לאדם אחר. בנשמה הוא נהפך לאדם אחר. אז אין צורך לומר לנו שיש פה השפעה על נשמתו, אלא השפעה של נשמה. כמובן, השפעה של נשמה על נשמתו, אבל זה השפעה של נשמה. מה זה השפעה של נשמה? מה? איפה זה כתוב? שראוי לחפש את נתיבותיה. אם אתה רוצה להבין מה זה השפעה של נשמה, בעמקי תעלומה. צריך לחפש את זה בסתרי תורה. זה סתרי תורה. השפעה של נשמה. מה זאת אומרת, השפעה של נשמה? יש לאדם הזה תוספת נשמתית. כל אדם יש לו נשמה, והוא מקבל עוד חתיכת נשמה. עוד פירור נשמה. למה הוא מקבל? ומישהו אחר לא מקבל? נו, זה כבר אמרנו כמה פעמים. זה לא שרירותי, זה פרס. פרס על עמלו הגדול. אז הוא מקבל עוד חתיכת נשמה. פלא. למה לא? כמו שהשם יכול לשים על האדם נשמה, הוא יכול לשים עוד נשמה. היד השם תקצר, עוד נשמה? לא. אנחנו מכירים את התופעה הזאת של עוד נשמה במובן השלילי. מה זה במובן השלילי? נשמה שמזיקה לאדם. מה זה נשמה שמזיקה? קוראים לזה דיבוק. נשמה אחרת תופסת על נשמתו. למה? סודות עליונים. סודות. לא נעים לקבל תוסף עיבור נשמה, דיבוק נשמה, שמפריע לו. זה חשבון כפול. למה הנשמה הזאת היא דיבוק? נשמה א' ונשמה ב'. ולמה נשמה ב' מקבלת את הדיבוק הזה?
זה חשבונות של נשמות, שאיננו מבינים. כנראה, אלה דברים מאוד נדירים. הארי אומר שיש סימנים לקיר בין דיבוק להפרעה נפשית. ביקר הרבי מסאטמר בארץ, הביאו לו אדם שיש לו דיבוק. אמר שילך לפסיכולוג טוב. זה לא דיבוק, זה סתם. לפני כמה שנים הראו ביוטיוב איך רב מוציא דיבוק מאישה. אבל אחרי זמן, מה האישה הזאת הודיעה? שסתם עשתה הצגה, שילמו לה כסף להצגה. גם יש איגרת של הרב צודה, לרב חרלאפ, והוא מספר איך הרב זל הוציא דיבוק ביפו. זה נמצא באגרות הרב ציודה, צמח ציוד. זה גם נמצא בספר הקטן, התכתבות הרב, אגרות של הרב חרלאפ והרב קוק. תוך זה יש גם איגרת, אגרות של הרב ציודה, לרב חרלאפ. ובין השאר הוא מספר לו איך הרב קוק הוציא דיבוק. אבל הוא אומר, לא בזה אנחנו נתעלל, אלא אנחנו נתעלל בעבודת השם, השכל וידוע אותי, וסיפור כזה, אם היה קורה ממקומות אחרים, הוא כבר היה עושה לו כנפיים, וכולם היו מדברים על זה, אבל באמת, הוא אומר, זה לא דבר חשוב, לא בזה יתעלל המתעלל. היה צריך להוציא לו דיבוק, הוציא לו דיבוק. צריך לעשות חסד לבן אדם, אבל לא. לא זו הגדלות של הרב קוק. יש דיבוק. יש סיפור דומה. הגאון מווילנה. שהיה דיבוק, אדם עם דיבוק בווילנה. תחת הגאון מווילנה שמע, מעבר לחלון, צעקות, טוב, אולי זה פיקוח נפש, פתח, זאת אומרת, פתח את התריסים, כדי שלא יפריעו לו בלימוד, היה לומד עם תריסים מוגפים, ועם נר. אבל זה צעקות, אולי זה פיקוח נפש. פתח, היה שם האדם עם הדיבוק. אמר לו, זה אתה אליהו, שמדברים עליך בשמיים. אם אתה נותן לי פקודה, אני יוצא. הגאון סגר את התריס, אין לו זמן לדברים כאלה. הוא לומד תורה וזה. אז יש, אגב, הרב ציודה מספר, לא מיד, אלא אחרי הרבה זמן. יש גם סיפור על הרמב״ם. בחורה היה לה דיבוק, פתאום
היא התחילה לדבר בלטינית. איזה לטינית? במצרים? אף פעם לא למדה לטינית. אמר הרמב״ם, בבקשה. תרשמו כל המילים שהיא אומרת. רשמו. שאל הרמב״ם אדם שיודע לטינית מה כתוב פה. הוא אמר, זה קטעי פסוקי תהילים, חתיכות קטנות, בלי קשר אחד עם השני. אמר הרמב״ם לאנשים, היא פעם אמרה, תהילים בלטינית, הוא שמע. אמרו לו, פעם אירחנו אצלנו כומר נוצרי, והוא היה מתהלך בפרוסדור, ומדקלם לעצמו פרקי תהילים בלטינית. אמר הרמב״ם, זהו. זה נקלט לה במוח באופן בלתי מודע. עכשיו יש לה דלקת מוח, אז זה עולה. זהו, זה הסיפור. ואני מאמין לסיפור הזה? לא. אבל זה סיפור יפה. אם כן, יש דיבוק שנשמה א' יורדת לנשמה ב' ומשגעת לה את השכל. אבל יש ההפר מדיבוק. לא נשמה שמשגעת לו את השכל, אלא נשמה שמקפיצה אותו מדרגה יותר עליונה. האדם הזה כביכול יש בו שתי נשמות. הנשמה שלו והנשמה הנוספת. שמאירה עכשיו את חייה באור יקרות. בעצם, אנחנו מכירים תופעה כזאת, שיש באדם שתי נשמות. קוראים לזה אישה בהיריון. יש שתי נשמות. וכשנולד הילד, אז התמאה. למה התמאה? היא עשתה דבר רע? לא. היא לא עשתה שום דבר רע. אז למה התמאה? וכי אדם שנגע באמת, הוא עשה דבר רע? לא. בכל זאת הוא תמאה. ועוד כל מיני דברים. אלא, הטומאה זה בגלל דלדול החיים. אדם היה בו הרבה חיים, ועכשיו הוא מת, אז יש דלדול החיים. אותו דבר האישה. בהתחלה היא הייתה שתי נשמות, ועכשיו היא רק נשמה אחת. היא קצת מתה, קצת. מתה, כי נעלמה ממנה נשמה. לכן היא טמאה. אבל היא לא עשתה שום דבר רע. עשתה דבר טוב מאוד שילדה. אז יש שתי נשמות, אבל זה תהליך טבעי, ששתי נשמות באישה הזאת האחת. ולכן התופעה הזאת, שנשמה א' הולכת ומשתכנת בנשמה ב', זה נקרא
אצל אלה שעוסקים בעמקי תעלומה, עיבור. עיבור. דיבוק זה דבר לא טוב, עיבור זה דבר טוב. כמובן, אנחנו כבר כמה פעמים, אדם לא זוכה לעיבור מן ההפקר, אלא אחרי מאמצים על גבי מאמצים גדולים מאוד. אחרי שהוא מיצה את עצמו עד תום, אבל הוא רוצה עוד לעלות, והוא לא יכול. מה נעשה? אז הוא מקבל תוספת נשמתית. זה נקרא בפסוק, הביתיך בלילה. אדם בלילה, הוא לא נרדם, הוא מתאווה אל הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא עונה לו. אחרי שהוא התאווה עוד ועוד ועוד ועוד, הקדוש ברוך הוא עונה לו, ומקבל תוספת נשמתית. למה הרב ז"ל מספר לנו כל זה? זה רזי תורה, לסתרי תורה, וההוצאה הצהובה הזו. מאמר של הרב סטרליץ, עמוד קמ"ה, פסקה ב'. זה מאמר נפלא. הוא היה תלמיד חכם גדול, למד מרכז הרב, תלמיד חכם גדול מזמן הרב קוק, ונפטר צעיר, לצערי. הוא מסביר מה זה תשובה פתאומית. יש קונה עולמו בשערת, זיק פתאומי, שמש מהירה, היא לא חוויה תמידית בנפש, חוויה מקרית, וכו' וכו'. אני לא יודע אם זה כוונת הרב זלקן. אם זה כמו שאומר הרב סטרליץ, זה לא השפעה נשמתית גדולה. זה לא עמקי תעלומה. זה כמו ברק המבריק של התניא. ראוי לחפש את נתיבותיה בעמקי תעלומה. כלומר, זה דבר הזה. שאלנו למה הרב זלן מספר את זה. אם זה לא שייך לנו, כדי שנדע שזה לא שייך לנו. אדם היה רוצה מאוד שתהיה לו תשובה פתאומית. היה רוצה מאוד שפתאום הוא יהפך לאדם אחר. אבל הוא טועה. זה לא ככה. לא זוכים לזה מן ההפקר. אלא אחרי הרבה מאוד מאמצים. ובית, גם אחרי הרבה מאמצים, זה הקדוש ברוך הוא שמחליט. כמו דומה לנבואה. כשאומר הרמב"ם, מורה נבוכים, צריך הרבה הרבה להתכונן, ואם הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא יסלח, אם הוא לא רוצה, הוא לא יסלח, על פי החוכמה האלוקית העצומה. אז זה כתוב פה
כדי שלא תחשוב שזה פתאום יגיע. יש דבר דומה שמסופר על גוי אחד, פסקל, שהיה נוצרי, אנטישמי, כמו כל הנוצרים, אבל היה מאוד דתי. מאוד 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 התאמץ. ביום אחד, בעוברו על גשר, היה לו ברק ממרומים, ונהפך לאדם אחר. גם קודם הוא היה דתי, אבל עכשיו משהו אחר. והוא רשם את החזון הזה. הרי יכול להיות שגוי יש לו רוח הקודש. זה כתוב בתנא דבי אליהו שמובא במאמר מחשבות שבספר עקבי הצון. יכול להיות גם גוי. מיד אני עליי, שמיים וארץ, כל אחד זוכה לרוח הקודש לפי המעשה שהוא עושה, בין ישראל בן אוכי, בין איש בן אישה, בין עבד בן שפחה. היה לו גילוי, הוא רשם את זה על קלף, לא, ותפר את הקלף בתוך המעיל שלו, בין המעיל והבטנה, וזה. כשפתרו את הקלף, פתרו, כשהוא מת, פתרו את המעיל, היה כתוב בקלף, אני מאמין באלוהי אברהם, יצחק ויעקב. זה כתוב בספר הכוזרי. אלא אברהם, יצחק ויעקב, ולא אלוהים של הפילוסופים. יש ערך לאלוהים של הפילוסופים, אבל זה לא מטרת ספר הכוזרי. היו פילוסופים בזמן פסקל, האמינו באלוהים, דקארט, רציונליסט, רציונליסט, לא. דקארט, מיסטי כזה. אלוהי אברהם אל ישחק, אלוהי אברהם ישחק. האם הוא ראה את ספר הכוזרי באיזה תרגום? לא יודע, לא מעניין אותי. סתם לומר, הנה, הגוי הזה נהפך לאדם אחר. הוא לא נהפך מחילוני לדתי. גם קודם הוא היה דתי. אבל עכשיו הוא טיפס גבוה. לכן זה כתוב פה. ויש עוד הרבה פסקאות באורות התשובה. זה לא בשבילים. הם בשביל יחידי יחידי. אדם בפרק י' ד', אדם אוכל בטהרה, מה אנחנו אוכלים? אוכל מתוך כוונה עליונה לשם, זה לא אנחנו. הרבה פסקאות. אז למה זה כתוב? כי צריך גם לכתוב בשביל אנשים עליונים. באמת, גם אנחנו, אנשים הנמוכים, כדאי לנו לדעת איפה אנחנו עומדים. אנחנו לא עומדים בתשובה הפתאומית, שקשורה לעמקי תעלומה, אלא אנחנו קשורים לתשובה הדרגית. אבל בשביל זה קורה לכל אחד. הוא ביום הכיפורי מתלהב ומתלהב. הבעיה שמוצא יום הכיפורי. הוא חוזר להיות אותו בן אדם. והוא בצדק אומר, והוא אחום יחד. אז מה קרה עם כל ההתעלות?
את התעלות הזאת צריך לשמר, צריך לעשות חשבון נפש גדול והחלטות גדולות, ואחר כך להתמיד ולהתמיד ולהתמיד. סיפרתי. אמרו לי, תראה, היה מחזה תיאטרון של מעלה, של איזה סיפור של רבי נחמן. אמרתי, אני ברוך השם, ברוך השם, כשר, כשר. כשר עם עלי ירד שמיים, רבי נחמן. היה שם כל המה וכל המי של התרבות הישראלית, חילונים אמרו, הדתיים הם כבר יודעים מה לעשות. אמרתי, ברוך השם, טוב מאוד, טוב. היה שם במחזה, חבל שלא באת, השכינה הייתה שורה. אמרתי, עזוב, השכינה לא הייתה שורה. ומלך אתה יודע אם לא היית שם, נו באמת, באמת. השכינה לא הייתה שורה. הוא אומר, כן, הייתה שם. אמרתי לו, מה עשו אחרי המחזה? התפללו מעריב. התפללו מעריב לאט, או מהר רגיל, מהר רגיל. מה שהיה לו הוכיח. אדם לא משתנה. פתאום. השינוי פתאום הוא אונס כמו קום. או שזה יגיע למסה קריטית. זה יכול להיות. עושה תשובה, עושה תשובה, עושה תשובה, הרבה, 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 הרבה. מתפוצץ. זה הדרגי. משל למה דבר דומה? הביצה. המשיח וכאן ציפור, יש ביצים. הביצה מונחת. שבוע, שבועיים, שלוש, ולא קורה כלום. ופתאום, אפרק, מלא נס, פתאום, תשובה פתאומית. לא. הוא התבשל בביצה, זמן רב. אבל, לא ראית, אי אפשר לראות. אותו דבר, משיח וכולו. כאן סיפור. עד כאן היום. ברוך השם. שיעור הבא, יום ראשון, שתיים. שתיים.